לצופים שלום. המכשיר שמוצג פה זה דיספנסר למדבקות. המיוחד בו שהתאמנו את המכשיר לצורכי הלקוח. אם תשימו לב, הדיספנסר הזה מאפשר לקלף בצורה נוחה ויעילה מדבקות שהן בעייתיות. מדבקות עשויות מוויניל מתכלה, ובנוסף לזה גם הגובה שלהם הוא נמוך מאוד. אם תשימו לב, הפתרון שלנו במקרה הזה זה שימוש בפלטת קילוף מתכווננת, זאת הידית, וכן בסנסור שממוקם בזווית כזאת שהוא רואה את המדבקה בצורה הטובה ביותר. תודה שצפיתם והקדשתם לנו מזמנכם. המשך יום טוב.